כן, ה-ACTV זה הקו שאנחנו נורים לקחת. לא, לא, אם קובה, יש שמש. שמש חזקה, גיא. אם זה יפול לך למים, לא יהיה לך קובה. תחליט. לא רואים את הבתים, תראו. הדלת ממש. אז היא יצאה במים. הדלת ממש, פותחים את הדלת, יוצאים למים. יוצאים לסירה. אוטובוס. עוד פעם, גונדולה. הוא ייקח אותנו לאן? גן חוגלה. גונדולה? היי. לגן טלפלת. לאן? זה טלפלת אתה רוצה? לגן של קטנים או גן...